אחד, רבע גמר, הפלייאוף, יוצא לו לדרך, ברנה הירושלמית, ספידי סמית, ינהל את ההתקפות בפתיחת המשחק עבור. וקרטר יהיו חייבים להיות, ביקשנו פוסט-אפ של בבא, הנה הספידי סמית. יורד נמוך ספידי סמית, קריס בא, מתעקש על רגל אחת, שמת שתיים, וסוחט את הפאול. בזרוע? כן, אבל שוב, הייתה שריקה שהיא טיפה מאוחרת. וג'יקיץ' אומר צעדים, הוא גלש אחורה. ומה אתה אומר? אני צריך שילוב חוזר. אז אני אגיד לך ככה, לדעתי. בב שמר אותו סוף, נעל אותו, אז הוא במקום, הראה לו שהוא הולך למעלה. וואו, זה מהלך עכשיו של גמבל. טוב, תודה. בינתיים הולכים בפוסט בהרצליה בשביל להוציא החוצה כדור לקרטר, סייד סטפ. אז בוא נדבר שלשות. ג'יקיץ' לא אהב את זה, אבל אתה יודע, אולי זו הייתה ההוראה שהיא לא באה רוטציה. סוף שעון, ספידי סמית אין לו ברירה, בשעה טובה, נקודות ראשונות לספידי סמית. קמפה לא זזים ברגליים, הולך אורן אהרוני להרכב שקמפה ארבע עכשיו. ספידי סמית, 3-3 בהתקפות האחרונות. על המסירה לבב, הוא היה שם, הוא ראה שני מגינים, הוא נאלץ לשחרר את הכדור. ספידי סמית, ספידי סמית! לבד, לבד, לבד. את המהפך, תחת הכותרת, ספידי סמית. ריבון נופל רחוק, נופל אצל קרביץ, ממהר עכשיו ניבה רנדולף רודף אחריו והולך לאלי, אופ! איזו חסימה של זקנקין! איזו חסימה! מאיפה הוא מגיע? לך מפה! צלי מהרחבה, צלי מהבית. אתה זוכר את הדנק שלו בהתחלה? וואו! בצד ההרצליאני, אז אורן אהרוני מדבר בעיקר על איבוד הריכוז ברבע השני, וגם מבקש שבהתקפה הכדור לא ייתקע, וגם להשתדל שיזוז בין יותר שחקנים ולא דווקא לנסות. אתה יודע איזה סדרות היו פעם בבני השרון להפועל? בטח לא לאבד כדורים כאלה, כי קורנליוס עכשיו באחד על אחד. איזו שמירה הצלה של קריס באב, אתה יודע מה? עוד קורזיקה יותר טובה של קריס באב, הולכת החוצה, אין גין, משתלט. ביסמית, כמעט מאבד, עכשיו רץ קדימה, איזו מסירה לביאריס! ביסמית, איזו ראייה, איזו חדות במסירה. כמעט מחליק ומאבד. איזה עזרה של קורנליוס, איזה עזרה של אור. הוא עזר, לא נתן לו להרים, מספיק להגיע בזמן להוקר. אבל אף אחד שם לא סוגר את הטלטל הזה, קמבל. כל הפרטים, כל הסטטיסטיקות, אפשר גם דרך חדר החדשות של אתר ערוץ הספורט. ספורט 5COIL, וזה קל מדי, וזו רשלנות, וזה עוד דנק קליל של אנקין. הדיפלקשן הזה של גמבה, של קמפ, שולח את ברנד ויין לקריס באב. 2 מטרים מחוץ לקשת, קריס באב! זה יש לו, זה כל הליגה יודעת. הם אלה שבאים בקו השני. גמבל, עוד אחת לאנקין! וזו חסימה, ויתרון מספרי עכשיו הוא אדום. אז קח את החסימה, הוא מתגלגל לו פשוט על הגב והוא מחכה לו בדיוק בנקודה הנכונה. הוא יקבל הרבה מבטים גם בירושלים, בוא נראה גם מה יהיה בנבחרת בקיץ. 9 נקודות יש לו, שחקן של 34%. זה כדור נהדר של ברנדווין לקן, מושלם. במקום 3 בליגה אחרי מכבי והפועל ירושלים. ואתה לא מרגיש את זה בפלייאוף ש... איזה פטלטל ואטלט זה הקמפ הזה. 4-2, רנדולף, מרים את זה! איזה יופי האליופ הזה! ואנקינס. ב-80, עומדת על 30 מחוץ לקשר. הרבה בזכות ספידי סמית. אם הוא קולע יהיה בפסק זמן של אהרוני, אז הוא זורק וקולע, וזה פסק זמן של אהרוני. 80 שניות לסיום. 20 נקודות לספידי סמית, סוף סוף נקודות מאז הרבע ההוא. אבל זה סל שאולי אולי. מה שאהרוני אומר לשחקנים, עוד פסק זמן בווייב מאוד עצבני בהרצליה, רוברט קרטר מלא בטענות על זה שהוא לא מצליח להיכנס לקצב, לא מקבל זריקות מהשופטים, לאחר מכן אורן אהרוני מדבר על זה. הקהל הירושלמי מריח 1-0 בסדרת הפלייאוף הזאת. תרצה אולי עוד 2 נקודות, מקבל אותן, אולי אפילו עוד נקודה לפלייזר מן הקו. אמרתי כמה שניות לסיום המשחק, לא תתפוס את הפועל ירושלים באופציה יותר טובה, גם הפועל ירושלים מסורתית, קבוצה שמאבדת.